עבדתי בכל מיני חברות ועברתי מחברה לחברה כדי ללמוד עוד ולהעשיר את עצמי. ויכול להיות שאם היה לי מנטור והיה אומר לי, יש דרך אחרת לעשות את זה, יכול להיות שהייתי מתקדם יותר מהר, עושה פחות טעויות. זה היה כנראה עוזר לי מאוד. היי, אני שי מנדל, אני היום סמנכ"ל פיתוח בחברת Next Insurance. בוגר מערכות מידע מהפקולטה להנדסת תעשייה וניהול. תוכנית המנטורים שנתיים וחצי. יצא לי בינתיים ככה מנטי אחד משמעותי, תודעי, והוא הקים כבר סוג של מיזם משלו, אפליקציה, ואני עזרתי לו בעצם לאורך כל החיים של האפליקציה, או מהרגע שהוא הגיע איתי, ללוות אותו. גם שאלות של הגדרת מוצר, של חדירה לשוק, של גיוס. מוניטיזציה של האפליקציה. אחר כך, כשהוא סיים, אז גם איך למצוא עבודה ואיך לכתוב קורות חיים והגעה והכנה לרעיונות. יצא לי הרבה לחשוב ביחד איתו וללמוד ביחד איתו ולהבין קצת איך הראש שלו עובד. אז אני מרגיש שגם אני נתרמתי הרבה מזה וגם התאמנתי בתור מנטור, שזה כלי מעולה לחיים. גם לי יצא מזה המון.